מה המצב חברים? אתם בסוכה? אתם מסתכלים על בן אדם שיוצא מבידוד. אוי! Everything's gonna be all right this morning. שלומית בחורה נהדרת, עם הסך היא עוזרת. What are the four sexes? ארבע מינים. Oh, yeah. אתם שואלים את עצמכם מדוע ג'ומביאל אתה כל כך שמח, אומר לכם, סחבק יוצא מבידוד. By corona, it's corona time, but it ain't corona time anymore. Do you feel me? Oh yeah. אוויה הלכו לים. אוויה תאווה מי נשאר? חוזר על זה שוב. או ויהיה הלכו לים, או טבע מי נשאר. Yeah. Well, שלומית, בונה סוכה כפרה עליה, בואו נעשו כה. Oh yeah. כפרה על שלומית.